הידעתם שלאחד מארבעה אנשים אין גישה למים ראויים לשתייה? אצלנו בגל מובייל אנו רואים משימה מרכזית לעזור לאנשים האלו שצריכים בסיסיים אינם בהישג ידם בכל יום ויום. באופן מקצועי ובאופן אחיד ועקבי, אנו שואפים להביא את הגל מובייל לכל מקום בעולם בו היא דרושה. גל מובייל הינה מערכת ההתפלה והתיאור הראשונה והיחידה מסוגה בעולם. היא מערכת אוטומטית שמפיקה מים ראויים לשתייה מכל מקור מים שעולה בדעתכם. ממשלות רבות מתמודדות עם אספקת מים ראויים לשתייה לאזורים מרוחקים. המשותף לכל הממשלות האלה ולכל המקרים האלה הוא היעדר תשתית כבישים תקינה. מערכת הגל מובייל מבוססת על פלטפורמת פולאריס ריינג'ר שמסוגלת להגיע לכל אותם מקומות מבודדים ששום כלי רכב אחר אינו מסוגל להגיע. וכל זאת בביטחה ועם כל הציוד הנלווה למערכת הגל מובייל. השאיפה לנגישות לזכויות אדם בסיסיות היא המוטיבציה המרכזית שמניעה אותנו לעשות את מה שאנחנו עושים. היתרון המיוחד בפולאריס הריינג'ר עליו מבוססת מערכת הגל מובייל היא העובדה שכל אדם בעל רישיון נהיגה יכול להוביל ולהפעיל את מערכת הגל מובייל במקום שהיא דרושה. יחידת גל מובייל אחת יכולה להפיק עד כ-40 אלף ליטר מים ראויים לשתייה ביממה. הכמות הזאת יכולה להספיק לעד כ-20 אלף איש ביממה. יחידות הגל מובייל נמצאות ברגע זה בשירות במספר רב של מדינות ולמעשה בכל יבשת אפשרית.